צהריים טובים. אני מבקש לפתוח בכמה מילות הערכה ליוזמי הכנס החשוב הזה, לא לחינם אותם הארגונים שהובילו את המאבק בהפיכה המשטרית בשנה האחרונה ובאזהרות מפניה, ארגנו את הכנס. משום שהתקציב הזה איננו אלא פרק אחד נוסף בתוכנית ההפיכה המשטרית. ולכן דווקא בימים האלה להעלות את נושא התקציב לסדר היום הציבורי זה קריטי לעתידה של מדינת ישראל. הרי בצדק תשומת הלב הציבורית מופנית למלחמה שנכפתה עלינו, לחיילים הלוחמים שמסכנים את חייהם כדי להגן עלינו, לחטופים שנמצאים במנהרות תת-קרקעיות ולבני משפחותיהם שחיים יום-יום בגיהנום בלתי נגמר. גם המפונים מהעוטף ומהצפון שאיבדו את ביתם ואת הקהילות המפוארות שהקימו יחד, והם נאלצים כעת לראות את החלומות שלהם מתפוגגים באוויר ולא יודעים לאן ישובו ומתי ישובו. הם ממתינים כעת במלונות אחרי שהותירו הכל מאחוריהם ונחשפים לוויכוחים קטנוניים בין המדינה להתאחדות המלונות, כמו כמה ארוחות יספקו להם ועם סנדוויץ' נחשב ארוחה. גם אסור להתעלם מקריסת העסקים הקטנים והבינוניים שנלחצים מצד אחד בגלל היעדר ידיים עובדות ומהצד השני כשהחשבונות והחובות ממשיכים להערם. וענפים שלמים של חקלאות, בניין וסיעוד קורסים בשל מחסור בעובדים זרים שהיו ועזבו. המציאות הזאת איננה רק בבחינת צילום מצב סטטי עגום למדי, אלא היא נושאת בתוכה מציאות חדשה ומורכבת שתלווה את מדינת ישראל במשך שנים רבות קדימה. המלחמה הזאת, ויותר מכך, האופן שבו נתמודד עם ההשלכות שלה, יעצבו את ישראל בצורה חסרת תקדים. המלחמה הזאת תשנה הכל, את החברה הישראלית, את הפוליטיקה, את הכלכלה, הכל ישתנה והכל קשור. האופן שבו ישתנה האחד ישפיע בהכרח על האופן שבו ישתנה האחר, כמו גלגלי השיניים במכונה האדירה הזאת שנקראת מדינת ישראל. שמעתם פה מוקדם יותר בפאנל על השינויים הבוערים שצריך לעשות בתקציב 2024 על רקע מלחמה. רק בשביל להתמודד עם הצרכים המיידיים, הערכות של השפעות המלחמה ברוטו עד 2025 הן כ-225 מיליארד שקלים. כשהתוספת הקבועה לתקציב הביטחון צריכה להיות בין 0.5% ל-1%, כלומר בין 20-30 מיליארד שקלים מדי שנה. המלחמה עצמה עתידה להביא לעלייה חדה וקבועה בהוצאה הביטחונית, שצפויה להגיע לכ-6% מהתוצר, וזו תוספת ששווה לכל התקציב של משרדי הרווחה והשכלה גבוהה גם יחד. הגרעון המבני עצמו צפוי לעלות מפחות מ-3% ולהגיע עד ל-5% תוצר בתרחישים המחמירים, וזאת על רקע עלייה קבועה בהוצאות הביטחוניות והריבית, כשבמקביל על רקע ירידה בהכנסות המדינה בגלל ההאטה הכלכלית, קיים פער בהכנסות שמוערך בכ-48 מיליארד שקלים. המשמעות המעשית היא גירעון של כ-100 מיליארד שקלים לשנה ותוואי עולה של יחס חוב תוצר שאינו בר קיימה. ללא התאמות תקציביות, התפתחות החוב עלולה להיות חמורה ויכולה להגיע עד ל-80% תוצר עד שנת 2030 ובהמשך, שאמרנו מקודם גם, לעשור אבוד. היינו יכולים לדמיין שמכניסים את כל המידע והנתונים האלה לאיזה מין AI כזה, והוא היה מפיק תקציב חדש שיאפשר לתת מענה לכל האתגרים הללו. כשאחד הפתרונות המיידיים שלו היה ודאי ביטול של כל הכספים הקואליציונים שהיו מצילים כ-5 מיליארד שקלים, וביטול או איחוד של משרדי הממשלה שהיו משיגים לנו בתקציב באופן מיידי עוד כ-2 מיליארד שקלים. נושאים שאנחנו בתנועה לאיכות השלטון מנסים לקדם את ביטולם כבר זמן רב, בין בבגץ ובין ביוזמות חקיקה בשיתוף חלק נכבד מהנוכחים פה. היינו כמובן מעדיפים להמשיך ולעסוק במאבקים הרגילים שלנו, ביוקר המחיה, או לפעול כנגד הריכוזיות הכלל משקית וקידום התחרות במערכת הפיננסית ובמשק החשמל, או בקידום ההיערכות לתום הזיכיון של ים המלח, ובהשבחת החברות הממשלתיות ונבחרת הדירקטורים. כל אותם הנושאים היומיומיים האפורים שאנחנו עוסקים בהם עבור קידום המשק והכלכלה בישראל בזמנים הרגילים. במקום זאת, אנחנו מקבלים תקציב שפוגע בפוטנציאל הצמיחה והפריון, בעיקר עקב קיצוצים חדים בתשתיות לאומיות, בחוסר השקעה בעון אנושי ובחדשנות, תוך העברות כספים גדולות למגזרים. זהו תקציב שמעמיק את השסעים בינינו, הוא סקטוריאלי ופלגני, באמצעות העדפת מקורבים, ובאופן שמעודד השתמטות ואבטלה ובלי לימודי ליבה. הגדלת תקציב הישיבות, אופק חדש למוסדות תורניים ללא פיקוח, או המשך חלוקת תווי מזון, הם רק חלק מהנושאים שבאגף הכלכלי שמנו לעצמנו כמטרה לעצור, והם רק כמה דוגמאות במיליארדי שקלים לפגיעה בתמריצים לצאת לעבוד או לרכוש השכלה מקצועית שתורמת למשק. כל זאת אפשר להזכיר על חשבון אותה מנהלת תקומה שמיועדת לשיקום העוטף והמפונים, שהמימון שלה בסך 5 מיליארד שקלים נעשה באמצעות טריקים חשבונאיים של הרשאה להתחייב במקום במזומן, כי עבורם לא נמצא מקור תקציבי.
והמחירים הכבדים לא מתמצים רק בחלוקת כספי התקציב פנימה, אלא גם במבט שמופננו מבחוץ. אין ספק שהתקציב הנוכחי פוגע פגיעה משמעותית במעמדה של ישראל, בעיני השווקים הפיננסיים ומשקיעים זרים. הדבר מתבטא בין היתר בירידות חדות במדדי ניירות הערך, כמו שהציג פרופסור עטר מוקדם יותר, בירידה בתחזית דירוג האשראי ובציפיות לפיחות בשער חליפין. גם תדמיתה של ישראל כיעד מוביל להשקעות בתחום ההייטק נמצאת בסכנה, נוכח המדינות הפיסקלית הנפסדת שמונחת ביסוד התקציב. תקציב שצריך להזכיר ששר האוצר עיכב את הגשתו רק בגלל התעקשות על הלבנת כספים קואליציוניים בבסיסו, וזו רק הוכחה אחת לכך שהפוליטיקה העלובה הזאת שחשבנו שהשארנו מאחורינו מאז המלחמה עדיין איתנו. והתקציב הזה נלקח בין ערובה בידיה של ממשלה שממשיכה את המאבק שלה בציבור הישראלי, שסדרי העדיפויות שלה בבירור מצביעים על כך שהיא איננה מחויבת יותר לסיפור הישראלי של כולנו. ואני רוצה להדגיש, הממשלה ולא הציבור, השרים ולא חלקים שונים בעם, הם שממשיכים את מסע הארס והביזה כנגד מדינת ישראל. התקציב שמונח כעת, שבו הממשלה מתעקשת על הכספים הקואליציוניים ועל המשרדים המיותרים, איננו אלא המשך ההפיכה המשטרית באמצעים אחרים, אם לשאול פרפרזה יותר מוכרת. הקשר שבין ההפיכה המשטרית, המלחמה והתקציב הנוכחי, הוא לא רק קשר כרונולוגי, אלא הוא קשר רעיוני ואידיאולוגי. החלשת שומרי הסף, העמקת השבר ופירוק מוסדות המדינה, ופגיעה באחדות הלאומית, כל אלה עומדים בבסיס הקרדו, כלומר הרעיון המכונן של הממשלה הזו מיום הקמתה, והמדיניות ההרסנית שהיא ממשיכה להוביל. כך בדיוק היה כאשר הממשלה הכריזה מלחמה לרשות השופטת, הגוף העצמאי האחרון בין רשויות הממשל, והיא בחרה להביא לשבר מוסדי בתוך המבנה הדמוקרטי עצמו, והכל במטרה להסיר מעצמה כל רסן וכל שמירת סף. היא בחרה אז לוותר על האחדות הלאומית עבור העדפת אוכלוסיות מקורבות ואינטרסים צרים. והיא ממשיכה בכך היום עם התקציב הפלגני והסקטוריאלי שכל כולו שמיניות באוויר כדי להימנע מעברת תקציבים נחוצים להתמודדות עם המלחמה והצרכים האמיתיים והממשיים של הציבור והמדינה כמו יוקר המחיה, וכל זה רק כדי לשמר כספים קואליציוניים למקורבים, כי על כך תלויה הקואליציה כולה. לא בשאלה מה הדבר שמדינת ישראל ועם ישראל זקוק לו בעת הקשה הזו או בעתיד, אלא מה זקוקים המקורבים. אם בהפיכה המשטרית חווינו הורדת תחזית הדירוג, התקציב הזה הוא הצעד הבא שיוצר בפועל את הורדת הדירוג עצמו ואת החשבון כולנו משלמים. ונזכיר שהקימו פה משרדי ממשלה שלמים, שכל כולם עבור ג'ובים וצינור להעברת כספים קואליציוניים ללא פיקוח. העלות הישירה שלהם היא אומנם 2 מיליארד שקלים, שאותם צריך ואפשר לחסוך באופן מיידי, אבל הבעייתיות המשמעותית יותר עם אותם משרדים היא הפגיעה באפקטיביות הממשלה. כך למשל פיצלו את משרד העבודה, משרד הרווחה. כך לקחו גופים שהיו אמורים להתנהל בסינרגיה כאגפים במשרד החינוך או הפנים, ופיצלו אותם לשלושה משרדים שונים רק כדי לחלק ג'ובים. ירושלים ומסורת של פורוש, מורשת של אליהו ושירותי דת של מלכיאלי. וכך פיצלו תחומי אחריות בין המשרדים המיותרים לשיתוף פעולה אזורי של אמסלם, הנגב והגליל אצל וסרלוף, והמשרד למשימות לאומיות אצל אורית סטרוק. ובסוף, אף אחד מהם לא עושה דבר למען הציבור. והמחירים הכלכליים של שברי המשרדים המיניסטריאליים הללו הם סרבול בירוקרטי, והתוצאה הסופית היא כישלון הממשלה בתפקידה הבסיסי ביותר, שהוא הביצוע בשטח. הממשלה נעלמה, ומדובר בנזקים שאותם אי אפשר בכלל לחמת, אבל אפשר בהחלט להרגיש. הרי מאותם מבנים, שברים מבניים, אותם פיצולי תחומי אחריות לרסיסים, שתוצאתם כאוס ממשלתי שאותו אנחנו פוגשים בדיוק כעת, נחשף הוואקום התפקודי. ולתוך הוואקום הזה שנוצר, נכנסו ארגוני החברה האזרחית המופלאה, ואזרחים טובים, שמילאו את מקומה של המדינה והממשלה. זה החוט המקשר שבין ההפיכה המשטרית והתקציב, וזאת התוצאה. מדינה שבורה בתוך מלחמה. ובנימה אישית, גם אני הייתי מעדיף להרבות במסרים של האחדות שמגיעים מתנדבים נפלאים, שמוכיחים לנו שבכל זאת יש לנו פה עתיד משותף, ויש עם נפלא. הייתי רוצה להזכיר את הצדדים היפים הללו, שמתגלים ברגעים החשוכים ביותר שאנחנו חווים. את המתנדבים בחקלאות, ואת אלה שמיהרו להכין מזון חם לחיילים, ואלו שרצו ראשונים לתרום ביגוד לעקורים. אבל אני מרגיש שעיקר תפקידנו הוא להטריע בשער. תפקידם של אותם ארגונים שהרימו את הכנס הזה. להזכיר שבזמן שהעם נלחם יחד, ומתנדב בחיים משותפים, הממשלה שלנו ממשיכה לפלג, להשתמש בכוחה שימוש לרעה, שהתקציב שהיא מביאה עכשיו היא הוכחה לכך שהם לא מבטרים. אבל העם הזה איננו הממשלה שלו, הוא גדול וחזק יותר מהם, וכשאנחנו מאוחדים, אנחנו יכולים לכל מי שמנסה לנצח אותנו. ובסוף מתוך האחדות הלאומית הזאת,
אנחנו ננצח. בכל שדות הקרב שעוד נכונו לנו כעם אחד ומאוחד, מול כל מי שינסה לפלג אותנו ולהחליש אותנו. והמאבק הזה להביא לתקציב אחר, תקציב שהוא מאחד ועבור כל העם, תקציב שהוא יצרני ושיש בו עתיד, הוא עוד מאבק אחד נוסף שאנחנו לוקחים על עצמנו היום ובכל יום, באהבה ובנחישות שיש לנו עבור המדינה הזאת והעם הזה, ועם ישראל חי, ותודה רבה לכם.